Bohnen. זה נפלא. או, נפלא. איזה ריח נהדר. או, פרנס, הוא חשב על הכל. פרנס, נסיכה, מה את עושה מחוץ למיטתך? ובכן, פשוט התעוררתי ו... לא עוד, עלייך לחכות לבואנו. אלה הם חוקי הפרוטוקול. אף פעם לא הערכתי במיוחד את הפרוטוקול. ובכן, אם הנסיכה תועיל בטובה לבוא, אנחנו נוכל להתחיל לרחוץ אותה, לעצב את שערה ולהלבישה, וגם להתאים את סמלות השבוע. סמלות השבוע? בכמה סמלות מדובר? או, כמעט 35, עוד מעלתך. 35 סמלות? אבל זה אומר, אלוהים, 5 סמלות ליום? זה המספר הקטן ביותר שאפשר. נאלץ להיות זהירים, קרנצ'י. המשרתים נמצאים בכל מקום. לא יהיה קל למצוא את סיסי. פרנס! או, אתה נראה נורא. אתה מלוכלך כמו החדר שהם נתנו לי. חור אמיתי, עליך לעשות דבר מה. נטפל בזה אחר כך, אלנה. קארל, כמה טוב לראות אותך שוב. יש לי משימה בשבילך. ובכן, תודה על קבלת הפנים. בוקר טוב לך, קספר. בוקר טוב, לידי מטילדה. ומה דעתך על המסיכה החדשה שלנו? יפה מאוד, מתוקה ומקסימה. מקסימה להפליא. ולמרות זאת, אני חוששת שיהיה לה קשה להסתגל לפרוטוקול. חבל מאוד, הפרוטוקול הוא הכל. ללא הפרוטוקול זה יהיה סוף האימפריה. ואם לא תהיה יותר אימפריה, מה יעלה בגורלנו? צודק בהחלט, קספר. ודרך אגב, האם מסרת את הוראות הוד מעלתה לכל צוות העובדים? כמובן, לידי מטילדה. אף אחד לא יאמר מילה אחת לנסיכה אליזבת, למרות שאין לי מושג מדוע. ובכן, קרנצ'י, יש לי הרגשה שהחיים בארמון לא היו כל כך קלים לסיסי. לבריאות, קספר? אבל זה לא הייתי אני. מי זה שם? זה בטח... רוח רפאים מצוננת! סיסי, הצילו! וואו, זה מעבר סודי! ובכן, לא ניתקל במשרתים באזור הזה. בוא, קרנצ'י, צריך למצוא את סיסי. נפלא! זאת אפילו יפה יותר מהיתר, אתה לא חושב? אולי תאמרו לי אתן, מה אתן חושבות? ענו לי, מה קורה איתכן? אנא הימנעי מלהציק לנשי החצר, נסיכה. הן פשוט מצייתות לפרוטוקול. אני ואני בלבד רשאית לדבר איתך.
הבנתי, זה יהיה ודאי משעשע. רגע, ומה בדבר פרנץ? אני מניחה שלא מותר לדבר איתי. נסיכה, קדימה. לא, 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 כך. את עדיין צריכה ליהנות סרטי משי. את באמת חושבת שזה הכרחי, לידי מטילדה? הפרוטוקול מחייב. הביא את סרטי המשי. סיסי, תפסו את היצור הזה. איזה יצור. נפלא. קארל, אני יודע שמעולם לא נאלצת לטפל בנפגעים, אבל אנו זקוקים לעזרתך, ואני בטוח שאלנה תושיט גם היא עזרה. אני אעשה זאת. איזה תינוק מחיין! זה רק שהלמה ון גוסנברג. ומה עכשיו? זאת הזרוע השנייה שנפגעה. אוי ואבוי, אלנה לא תועיל, זה ברור. אילו רק... רק רגע, יש לי רעיון, אני תכף חוזר. סלח לי, תוכל לומר לי איך להגיע למשרדו של הנסיך פרנץ? יוהו, אני מדברת אליך. אין ספק שמצייתים לפרוטוקול בארמון הזה. הדאגה היועץ אוטוניק, אני עוד אכניע אותה. הרי זו הקיסרית זופיה. עוד מלכותך. אליזבת. בדיוק את. מחלמת, יאות. מרדני. היועץ אוטוניק, בבקשה, השתלט על בהמות הפרא האלה. רגע, סטן. רגע. היועץ זוטוניק, השלך את הציפור הזאת לכלוב. אבל עוד מלכותך. דממה, אליזבת. איך את מעיזה להתפרץ הנה בלי לקבל רשות כלשהי? אני חיפשתי את פרנץ. פרנץ יצא למשימה מיוחדת. הוא ממלא את חובותיו לאימפריה. עוד מלכותך, אני נורא מצטערת. ניסיתי לעצור בעדה, אבל היא פשוט... אם כך, אני אאלץ לפקח על החינוך שלך בעצמי. יקירתי. אבל עליי לראות את פרנץ. ילדה חצופה שכמוך, כאן אני מחליטה מה שעלייך לעשות, והחינוך שלך רק מתחיל. ורחלה אני? את לא תזדקקי יותר ליצור הזה בחצר המלוכה. עכשיו הבה נתחיל בחינוכך. בסדר, אם כך, סיסי שלי, נקודה, בואי והצטרפי אליי מהר, נקודה, אנו זקוקים לך פה, נקודה. אני אוהב אותך. בדיוק כך. זה הרבה יותר טוב. את לומדת מהר, יקירתי. לידי מטילדה? המסמכים המסבירים כיצד יורדים במדרגות במהלך טקסים רשמיים. והנה עלון המחמאות לאורחים זרים. והנה גם קטלוג המנהגים השמורים לבני המשפחה האימפריאלית. עלייך ללמוד את כל אלה בעל פה, יקירתי. אין סיכוי שאוכל לזכור את זה? אין לך ברירה, אליזבת. אם בכוונתך להתחתן עם הבן שלי...
חכמי המעלה האימפריאליים של ממלכת אוסטריה מצהירים בזאת על העקרונות האלה. שמעת את זה, קרנצ'י? סיסי נמצאת פה בסביבה. תנועה פשוטה ואלגנטית של יד ימין. היי, זאת סיסי. נתינים בני אצולה, הרשאים לקבל הטבות מבית המלוכה, הם דוכסים, מרכיזים, רוזנים וכל בעלי קשרי משפחה. מברק לנסיכה אליזבת, מהוד מעלתו, הנסיך יורש העצר פרנס. פרנס. השיעור עוד לא הסתיים, הנסיכה. אבל המברק הזה הוא בשבילי, הוא שלי. תראו, תראו. אני מבקשת לקרוא את המברק שלי. ידעתי. עלייך ללמוד שכל מה שנוגע לך חייב לעבור ראשית דרכי. אם את חייבת לדעת, פרנס חש בטוב. זה הכל. היועד זוטורניק, אנא דאג לתייק את המסמך הזה במקום בטוח. זה ממש מוגזם. הביאו אותה הנה מיד. הפעם נדמה לי שסיסי ופרנס זקוקים לעזרתנו. ראשית אנחנו מתמזגים ברקע, שנית אנחנו משיגים את המברק חזרה, שלישית אנחנו מוסרים אותו לסיסי. משימה מורכבת. אל תדאגי גברת בראונר, אנחנו לא נפסיק לחפש את בעלך ואת כל יתר הקוראים הלכודים איתו. קדימה מקס. שלי צל, הוא בוודאי הלך קילומטרים רבים. להגיע הישר למכלאה, לידי מטילדה. לא! את, איך אדם רגיש וטוב לב כמו פרנס יכל להיוולד לאימא בעלת לב קר כל כך? את בסך הכל סוררת, אני עוד אעלף אותך. ואני יודעת בדיוק איך להרגיע אותך. נו, אז מה דעתך על זה? קדימה קרנצ'י, אל תפחד, זה אני. קדימה קרנצ'י, עלינו למצוא את משרדו של היועץ זוטורניק, שם נמצא את המברק. הוד מלכותך, תואי להיכנס? עד מתי עוד? מה? אל תזוזי, על מתי, אני אכבדה. את מבינה, אליזבת, אני לא אכזרית מטבעי. אלא שחובות החצר הן חסרות פשרה, אבל את עוד תתרגלי עליהן. אל תפחד מהדוד זוטורניק, אחרי הכל זה בוודאי עדיף מכלוב ציפורים. בוא שטן, בוא נבדוק מה שלומה של האורחת הבוורית שלנו. הדוד זוטורניק ידע רק לזמן קצר. התנהג יפה. פייר. תומי! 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 שחרן, שקט! מה קרה, סטן? שמעת אך בראש? לך, תפוס! ובלבד שהוא לא יצליח להימלט. יואו,
אליזבת, בבקשה, יציבה. זו רוח הרפאים, רוח הרפאים המצוננת. מה לכל הרוחות? סקנדל! רוח הרפאים המצוננת! סיסי, השתלטי על עצמך. לידי מטילדה, עשי משהו! אוי, אלי, איזה אסון! מה? נהדר! איזו יצירת מופת! הדוגמן החדש שלי! חזור הנה! מאז הגעת לארמון, כל דבר משתבש. לכי לחדרך, וישארי שם עד שאני אחליט אחרת. הדבר יעשה כרצונך, עוד מלכותך הנעלה. נראה שהשיטה שלי החלה להניב פירות. שם. הם שם! הם חיים! מהר, עזרו לי! כל הכבוד, ג'ו הקטן! אנחנו פה! הנה הם, זה בראונר. הדוכס פה? זה נס אמיתי. וגם אתה עוד מעלתך, זה לא יאמן, אני ודאי מת. אפילו לא קרוב, אדון בראונר. אנחנו נסביר לך. מוטב שנזדרז, אני לא חושב שג'ו הקטן יכול להחזיק מעמד זמן רב. זהו זה, זה היה האחרון. הזדרז, פרנס, המנהרה עומדת להתמוטט. התקדמו. עליי לעזור לג'ו הקטן. אבל, פרנס! זו פקודה, מקס. תחזק מעמד, ג'ו. זה כבר נגמר. בוא נצטרף אל השאר. הנסיך. אל דאגה, הוא תכף בא. מה זה? הם מעלים אותם. חכו, עצרו, עצרו, עצרו את המעלית. עצרו. גברת בראונר, הנס בריא ושלם. אבל איפה פרנס? הוא נשאר למטה עם ג'ו הקטן. עלינו לרדת חזרה מיד. עומד להיות פיצוץ נוסף. פרנס! אוי, לא. הצטרפי אליי מהר, נקודה. אני זקוק לך כאן, נקודה. אני אוהב אותך, נקודה. פאנס. אני באה, פרנס. אני באה.